אנחנו לא טוב בפוזיישן ראשון, לא סימן מעודד. זהו קלייברן עכשיו, אפרופו פלנצ'וט, והיא סוחטת את העבירה הזאת מג'יימס, וכל היתה נקודות הראשונות להיום של הקבוצה מאיר היין. נקודו פרט. לוקח את הזריקה הזאת קלייברן. דיים. לא טוב. ארצי נאבק שם. זה אסור. מזל זה חוזר לקלייברן עם הסיבוב ועם הנקודות. מה הפועל חייב אבל בעיה קשה מאוד בריבאונד. מישהו שיראה בכלל את המשחק, כלום. ממי אתה מצפה? מי ספציפית מאכזב אותך? קודם כל דיים. נקודות בלבד נגד אילת. נראה הרבה יותר טוב היום. זורית שעוברת לאישית של הפועל חיפה. קלייברן לשלוש. זה טוב. ואני אומר לך שקריס קלייברן וטופסון ואלן. ארבעה שחקנים. צריך לעבור שם די בקלות קריס קלייברן. שמע, קלייברן כבר 17 נקודות. חייב פה את סקוטי ג'יימס. קצת אתלטיות שקי, הקבוצה הזאת, אתה יודע, בלי רגליים עכשיו, בלי רגליים. ארצי לשלוש. הפעם זה לא נכנס, אבל עוד ריבאונד התקפה לראשון לציון של קלייברן, שסוחט את העבירה ושם את הנקודות. ראשון לציון עדיין בחיים כאן. ראשון לציון ממצב שאתה יודע, כמעט המשחק היה גמור, 16 הפרש ושני.